היי, אני איתי מפוקטיצ'ר, והיום אנחנו נלמד איך פותרים בעיות קיצון עם אינטגרלים. בואו נתחיל. בדומה לבעיות קיצון בלי אינטגרלים, האתגר הגדול של בעיות קיצון הוא בעצם לנסח את הפונקציה שאלה צריכים למצוא את הקיצון. בדרך כלל בעיות קיצון עם אינטגרלים יתעסקו במציאת שטח על ידי אינטגרל. אז בואו נראה כמה דוגמאות איך זה עובד. דוגמה מספר 1. נתונה הפונקציה y שווה למינוס ax בריבוע ועוד 2x, מהו השטח המקסימלי החסום על ידי הפונקציה, הישר x שווה ל-a וציר ה-x, אם ידוע ש-a גדול מ-0. אנחנו רואים שבשאלה הזאת אנחנו צריכים למצוא את השטח המקסימלי שחסום על ידי כל מיני פונקציות. אז בעצם אנחנו נפריד את בעיית הקיצון לשתי בעיות. אחד, נמצא את השטח, שתיים, נמצא את הקיצון של השטח. אז הדבר הראשון זה למצוא את השטח, בדיוק כמו שראינו בתרגילי אינטגרלים אחרים, אנחנו נרצה למצוא את השטח שכלו בין פונקציות מסוימות. פה לדוגמה נתנו לנו פונקציה מסוימת, במקרה הזה פרבולה, וישר שמקביל לציר ה-y. בגלל שאנחנו יודעים ש-a גדול מ-0, זאת אומרת שהישר x שווה ל-a הוא מימין לציר ה-y. זאת אומרת שהתחום של האינטגרל שלנו יהיה מ-0 עד a. ואת האינטגרל אנחנו מבצעים על הפונקציה שלנו, מינוס ax בריבוע ועוד 2x. נבצע את האינטגרל ונציב את התחום. קיבלנו שהשטח הוא a בריבוע פחות a ברביעית חלקי 3. עכשיו נעבור לחלק השני של הבעיה. מהו השטח המקסימלי? בעצם אנחנו תיארנו את הפונקציה של השטח באמצעות הפרמטר a. כדי למצוא את השטח המקסימלי, אנחנו נרצה לגזור את הפונקציה, בעצם למצוא את נקודת הקיצון של הפונקציה, במקרה הזה את נקודת המקסימום. אז נסתכל על פונקציית השטח שלנו, s שווה ל-a בריבוע פחות a ברביעית חלקי 3, נגזור אותה, ונשווה את הנגזרת ל-0 כדי שנוכל למצוא את הקיצון. אנחנו רואים שמתקבלים לנו שלושה פתרונות אפשריים, a שווה ל-0 ו-a שווה לפלוס מינוס שורש 1.5. נשתמש בטבלה כדי למצוא את סוג הקיצון. אנחנו רואים ש-a שווה 0 זה מינימום, וש-a שווה פלוס מינוס שורש חצי זה נקודת מקסימום. אנחנו רוצים את השטח המקסימלי, זאת אומרת נקודת מקסימום, ואנחנו יודעים ש-a גדול מ-0. זאת אומרת שהנקודה שמעניינת אותנו היא a שווה לשורש 1.5. נחזור לפונקציית השטח שלנו ונציב a שווה לשורש 1.5, ונקבל שהשטח המקסימלי הוא 0.75. אם אתם רוצים לראות פתרונות מלאים לתרגיל שראינו רגע או לשאר התרגילים שנראה בשיעור הזה, אתם מוזמנים להיכנס לאתר שלנו או לפייסבוק. תרגיל מספר 2. נתונות שתי פונקציות. y שווה ל-a סינוס x ו-y שווה ל-1 חלקי a כפול קוסינוס x. ידוע כי הפונקציות נפגשות בפאי חלקי 4. מצא את השטח המינימלי הכלוא בין הפונקציות ובין ציר ה-x בתחום בין 0 לפאי חלקי 2. גם בתרגיל הזה אנחנו נרצה קודם כל לנסח את הפונקציה של השטח ואחר כך לגזור אותה כדי למצוא את נקודת הקיצון. כדי שנוכל למצוא את פונקציית השטח של השאלה הזאת, אנחנו צריכים להבין איך סינוס וקוסינוס מתנהגים בתחום בין 0 לפאי חלקי 2. אנחנו יודעים שסינוס ב-0 הוא 0, ובפאי חלקי 2 הוא 1. בדיוק באותו אופן אנחנו יודעים שקוסינוס ב-0 הוא 1, ובפאי חלקי 2 הוא 0. לא משנה באיזה מספר אנחנו נכפיל את קוסינוס וסינוס, קוסינוס בפאי חלקי 2 תמיד יהיה 0, וסינוס ב-0 תמיד יהיה 0. זאת אומרת, שאם נצייר את שתי הפונקציות, לפני המכפלה בקבועים, הם יראו ככה. ואנחנו באמת רואים שיש חיתוך בין הפונקציות בנקודה מסוימת. לכן גם אם נכפיל בקבוע מסוים את הפונקציות, האיור הזה, הסכמה שאנחנו מתארים פה, עדיין תהיה מייצגת. יכול להיות שבאמת היחסים באמת בין הפונקציות ישתנו, אבל זה לא ישנה את העובדה שסינוס ב-0 הוא 0, ושקוסינוס בפאי חלקי 2 הוא 0. זה תמיד נכון. זאת אומרת שאם אנחנו רוצים למצוא את השטח שכלוא בין שתי הפונקציות האלה, אז אנחנו יכולים לראות שהוא בעצם מחולק לשני חלקים. השטח בין 0 לנקודת המפגש, שזה פאי חלקי 4, מתחת לפונקציה סינוס x, והשטח בין נקודת המפגש, פאי חלקי 4, לפאי חלקי 2, מתחת לקוסינוס x. נפתור את האינטגרל ונקבל את פונקציית השטח. עכשיו בשאלה שאלו אותנו, מהו השטח המינימלי? זאת אומרת שאנחנו רוצים למצוא את נקודת המינימום של הפונקציה. נגזור את הפונקציה ונשווה אותה ל-0. אנחנו רואים שקיבלנו שתי פתרונות. נעזר בטבלה ונבדוק את סוג נקודות הקיצון. בגלל שאנחנו רוצים את נקודת המינימום, אנחנו רואים שערך a המתאים לנקודת המינימום הוא 1. נחזור לפונקציית השטח שלנו ונציב במקום a 1.
קיבלנו שהשטח המינימלי הוא 2 פחות שורש 2. אלה היו שני תרגילים בבעיות קיצון עם אינטגרלים. במהלך השיעור למדנו איך לנסח את פונקציית הקיצון הנדרשת, בנוסף למדנו על תכונות של פונקציות טריגונומטריות בתחומים מסוימים. אם השואל לא ברור או לא מובן, או אם יש לכם שאלות בנושא מסוים, נשמח אם תיצרו אותנו קשר דרך האתר, או דרך הפייסבוק או דרך היוטיוב. אם השיעור הזה עזר לכם, נשמח שתשתפו אותו עם חברים שלכם. שיהיה המון בהצלחה!